של מכבי תל אביב קופץ עכשיו לתוך המגרש, בוזגלו מקבל צהוב, אתה שואל אותי, ג'ון אוגו היה צריך לקבל יותר ממנו. זה משהו שנעשה בכוונה, אין שום קשר לאירוע, הוא בועט את הכדור וכאן הוא דורך עליו, אני נותן לו אדום. מבחינתה של הפועל באר שבע, הנה ג'ון אוגו מנסה להשתלט. תראה, זה נראה לי כמו... אני מקווה שלא. שצריכה להיות עבירה מצידו של הוגו שהלך בצורה מאוד אגרסיבית. לא, הזעם פתח את הראש, אני לא בטוח שיוכל להמשיך. אז בואו נראה. תראה, הוא לא רואה אותו הזעם. הוגו, זה מאוד מאוד מסוכן. זה עוצמה של הוגו בראש של הזעם. מאוד. הייתה נמצא שם, אבל זה עדיין לא נגמר. הנה ביתת הקראטה של אוגו, מזכה את רעננה בכדור חופשי, ואת ג'ון אוגו. ואלי בצהוב או שלא? לא, לא. ושימו לב, בבייב, הנה לא, הוא קם, בבייב קם. בבייב פשוט נבהל. עוד כדור חופשי. שלושה שחקנים. אוי, זאת כניסה חזקה של ג'ון אוגו וכרטיס צהוב. דיברנו על הצבים של הפועל באר שבע. מיד נשלף. ואוגו מסמן, הוא הפרמטר בעיניי. אתה רואה, הוא פתח את המשחק לא טוב. במשחק המעבר הוא תקוע. אני חושב שאוחנה חייב לעזור לו בהעברת המשקל מההגנה לחלק הקדמי. וכאן כניסה שגם יכולה להיות כרטיס שונה מהכרטיס הצהוב. וזו כניסה שאני מגדיר אותה רק כניסה של תסכול. Let's get ready to rumble! Y'all ready for this?